הבוקר הוגשו כתבי אישום נגד ארבעת עובדי בית החולים הפסיכיאטרי בבאר שבע, שעל פי החשד התעללו במטופלים במקום. הדיווח שכתבנו, איציק זוארץ. כתב האישום שהוגש הבוקר נגד ארבעת המטפלים האלה מבית החולים הפסיכיאטרי מתאר מסכת התעללות קשה שנמשכה לאורך תקופה של שנה וחצי. רוצה להגיד משהו למשפחות של החוסים שנמצאים פה? על פי כתב האישום, ארבעת המטפלים עובדים ותיקים במחלקה הסגורה של בית החולים הפסיכיאטרי בבאר שבע, נהגו להקות כמעט באופן יומיומי את החוסים, התעללו בהם וקיללו אותם. באחד מן המקרים תקף אחד מאנשי כוח העזר חוסה כשזה התקלח, דחף אותו על ארון וגרם לו לפגיעה של ממש בפניו. בהזדמנות אחרת, כך על פי כתב האישום, בעט בחוסה לאחר שזה סירב להתלבש, ואז תקף אותו בגרופים בפניו. בנסיבות הללו של התובנה של אותם חוסים, שהיא מוגבלת, נאלצים לעתים לנקוט בדרכים של שנראות לכאורה כלפי חוץ כדרכים שאלימים, אבל זה לא כך. המשטרה עצרה את המטפלים כבר לפני שבוע וחצי, לאחר שעובדים אחרים במחלקה התלוננו בפני מנהל בית החולים על המעשים שראו. בית החולים יזם את הפנייה למשטרה בעקבות העלאה של חשד כביכול התנהגות לא הולמת של מספר אנשי צוות באחת המחלקות אצלנו, ובעקבות בעקבות החשד הזה להתנהגות לא הולמת, העברתי את הבקשה למשטרה לבדוק את זה, והם בודקים את זה. אנחנו נצטרך לבדוק את המוטיבציה הפנימית של אותם שני עובדים שהעלילו עלילות שווא כנגד חבריהם. בהליך משפטי אנחנו נוכיח שהעובדים נהגו במסירות ולא כפי שמיוחס להם בכתב האישום. בהסכמת הפרקליטות שוחררו היום ארבעת המטפלים בערבות והוזהרו שלא להתקרב לבית החולים לבריאות הנפש.